מחוץ לעיר הגעת, נכון? הגעתי דרך האינטרנט, ואיכות ושירות מצוינים, ושמח שרכשתי את הערכת תפילין בחנות. אפילו שבאת מרחוק וקיבלת את השירות כמו שצריך. שירות כמו שצריך, מלב אליה. מיכאל, אני גר באשקלון, אני מגיע למקום הזה מכמה סיבות. סיבה אחת זה אמינות של בן אדם, בן אדם שהוא אמין, זה לא משנה כבר לאיפה תלך ולאיפה תיסע. כשיש אמינות ואתה מאמין בבן אדם, אז אתה בא וקונה. היחס של הבן אדם, האמינות של הבן אדם, קונה אותי, קנה אותי. אני בן אדם די מוכר, הייתי גר באשדוד, עברתי לאשקלון, ואני מגיע כל הזמן על כל דבר שצריך. אני מדבר עכשיו עם דוד, שהוא נמצא בחנות, מכון הקודש. כבר באתי אליו מספר פעמים לבדיקת מזוזות, לקנייה של תליתות. ושל תפילין, ואני מאמין בו באמונה שלמה שהוא אדם ישר והגון. שמי יוסי אסולין, עובד בכיבוי אש באשדוד. אני ממליץ בחום, בקדושה, בשיא התמימות על חנות של מכון הקודש באזור וב. יהודי כשר מוכר שם, עושה מצוות, עודף צדקה וחסד ומוכר דברים בקדושה ובטהרה. מומלץ.